לא להתרבות, לא לעשות ילדים, כי אני חושב שזה לא מוסרי. לא מוסרי להמר על החיים של מישהו אחר, לא מוסרי איך אני אגיד, לקחת סיכון על זה שמי שאנחנו ניצור או יהיה מאושר בחיים שלו יהיו טובים והוא ירגיש שהם ראויים ושזה היה שווה את זה. אנחנו לא יכולים לדעת את זה, אנחנו לא יכולים להבטיח שמי שאנחנו ניצור יהיה מאושר. אנחנו כן יכולים להבטיח שהוא יסבול, שהוא יגרום סבל לאחרים, שהוא יחוש בדידות ותסכול ויחלה וימות בסוף, כי כולם מתים. ואני חושב שזה לא מוסרי לקבל כזאת החלטה על החיים של מישהו אחר. מה גם שכל מי שנולד לא בוחר שום דבר בתנאי הפתיחה של החיים שלו, כמו המגדר שלו, צבע העור שלו, הנטייה המינית שלו, לאיפה להיוולד, את ההורים שלו, את המשטר שהוא הולך לחיות בו, את החברה שלו. אני חושב שזה משוגע. ואני מבין שאנשים מסתכלים על זה וחושבים שאני מוזר, כאילו, אבל זה לדעתי הרבה יותר מוזר, שההחלטה הכי קריטית בחיים של מישהו, לא הוא קיבל. מישהו קיבל בשבילו, ועוד את כל הנסיבות האלה שציינתי כרגע שקשורות וגם יעצבו את מי שהוא יהיה. זאת אומרת, גם אי אפשר אחר כך לשנות את זה רטרואקטיבית, כי זה כבר קרה. וכל הדברים האלה נורא משפיעים, כאילו איפה נולדת ולמי ומה המגדר שלך, הנטייה שלך והכל. אז זה כבר מבחינתי מספיק לפחות בשביל לערער את התפיסת העולם הזאת שחייבים להתרבות, ואיזה דבר מוזר זה לא להתרבות. חוץ מזה שבני אדם גורמים המון סבל לאחרים, לבני אדם אחרים, לבעלי חיים אחרים, סביבה, טבע, אנחנו במשבר אקלים עכשיו. אז מכל הסיבות האלה ואחרות, אני חושב שזה פסול, שלא צריך לעשות את זה. ואני רוצה שאנשים יתעוררו למחשבה הזאת. כן, סליחה. שאלה, אני באמת, מה שנקרא מנהלת שיחה, כאילו, אני לא... בשביל זה אני פה. לא בא לשכנע ולשביל דבר. אנשים קוראים המון הנה, מצלמים. מצלמים. זה קורה. כן. אז שאלה? אוקיי, אז ההנחה היא, אני רק רוצה להגיד את זה מבינה נכון, אז אני אגיד בני אדם לא יתראה. נכון. בסופו של דבר, אם אני מבינה נכון, אין לך בעיה, אני מקווה שאני לא מבין במילים קשות, אין לך בעיה שבני אדם, אני שואלת, אחדות. לא. כן, הפועל היוצא של זה, אם כולם יאמצו בגישה, זה שהדור הנוכחי האחרון יהיה באמת הדור האחרון, מילולית. אז לא יהיה יותר מן אנושי. זהו, השאלה היא, האם באמת הפתרון יכול להיות, האם אפשר לשנות משהו? כן יהיה. תראי, בינתיים אנחנו ממש נכשלים בזה. אני חושב שבעיות נערמות, לא נפתרות. מייצרים בעיות חדשות ולא פותרים את הבעיות הקודמות. אני לא חושב שהכל רע בחיים. אני חושב שיש דברים טובים בחיים. אני חושב שיש בעיות שהשתפרו. טכנולוגיה רפואית למשל, דבר דרמטית, אין שאלה. מצד שני יש גם יותר מחלות, יותר בעיות. אבל הנקודה היא לא בהכרח שהחיים יותר גרועים וטובים, או אמרתי למישהו קודם, נניח שאנחנו מייצרים 10 ילדים, כי הוא אמר לי שרוב האנשים החיים שלהם בסדר, ו9 יהיו מאושרים ואחד אומלל. אני חושב שעדיין לא צריך לייצר את כל 10, מכיוון שכל 10, בלי יוצא מן הכלל, לא רצו להיווצר לפני שזה קרה, לא הסכימו להיווצר, לא שאפו, ביקשו, זה היה באינטרס שלהם, לא היו קיימים, לא היה אותם. אז אנחנו לא יכולים לפגוע בהם על ידי זה שאנחנו נמנע מהם את החיים הטובים שלהם, גם אם החיים שלהם יהיו טובים. אבל את האומלל הזה יכולנו למנוע את החיים האומללים שלו, אם לא היינו מייצרים אותו. ולכן לדעתי הפתרון הוא לא לייצר את אף אחד מה10 האלה. שוב, 9 לא היו נפגעים, ואחד ייפגע כי הוא יהיה אומלל. וזה לא רחוק מהסטטיסטיקה הריאלית בעולם, אז מבחינתי אין שאלה. ברור שלא צריך לעשות את זה. אפשרי להיות מאושר. כן. זאת אומרת, אפשר לחיות חיים סבירים. החיים שלי בסדר גמור. החיים שלי בסדר גמור. אני לא סובל מדיכאון, היחסים שלי, שואלים אותי על אני שונא את ההורים שלי, או כועס על ההורים שלי שהם יצרו אותי, לא. אני שואלת קדימה, לך לא. איך היו החיים שלי? כלומר, אני בהנחה, ואני עכשיו, אדם, בוא נגיד, אני בכוונה מניחה משהו שהוא, כאילו, נגיד יחסית, אבל אני רגע, אנחנו מדברים רעיונות, נגיד בן אדם, אני אומרת את זה מתוך ההתקרבות שלי עם אנשים מסוימים, שאני יכולה להגיד לך שיש אנשים מסוימים. אני מבינה את השאלה שלהם להביא ילדים לעולם. אני כן רוצה להביא ילדים לעולם. אני יכולה להגיד לך שזו שאלה ששאלתי את עצמי, כלומר, האם אני יכולה להעניק כושר לילדים שלי לפני שאני מביאה אותם? האם זה משהו שאני יכולה לשים עליו את הדגש? כן. אני יכולה רגע להוציא את זה מתוך עצמי ולהסתכל על אנשים שוב, כי אמרנו שיושר זה דבר יחסי. ולא מובטח. נכון. שזה יותר מדאיג אותי מאשר שהוא יחסי, שהוא לא מובטח, שאנחנו לא יכולים לדעת. נכון, זו שאלה היא, נראה לי שאפשר רגע לדבר על מהו אושר.
כאילו, כלומר, בעיניי החיים האלה מגיעים הכל מהכל, נכון. עצב משרת שמחה, וכאילו, זאת אומרת, הדברים כן מגיעים ביחד. אני חושבת אני רגע שואלת שהיא אנקדוטה, אם נגיד לצורך העניין, נגיד איתך אישית, הייתי אומרת לך, תשמע, יש לך אפשרות לבטל את כל הרגשות הלא נעימים בחייך. אני לא אוהבת את כל הרגשות שליליים, אבל נגיד, עצב, כעס, פחד, כל הדברים האלה. אם זה חיים שאתה רוצה לחיות, רק עם רגשות טובים? תראי, אני אקטיביסט, אני מנסה לשנות את העולם בכל מיני צורות. אני הייתי פעיל בתחומים של סביבה, זכויות בעלי חיים, עכשיו זה. אז התשובה שלי היא לא, כי אני רוצה את הכלים ואת האפשרות להשפיע על העולם. אני לא רוצה לסגור את עצמי ולעשות שאט-דאון לחברות השליליות שלי, אבל העולם ימשיך להישרף. אז לא. אבל אם לא הייתי אקטיביסט, מאיזושהי סיבה נניח זו שאלה היפותטית, אז שאין לי שום אפשרות, אז כן. אני בכוונה, רוב האנשים אגב, לסקרים האלוהים לא. יכול להיות, יכול להיות. אני שואלת אותך כי אני חושבת שדווקא אקטיביסט כן יחשוב על הדברים לעומק, בגלל זה אני שואלת. מאוד יכול להיות, אבל... אקטיביסט רואה גם את הצדדים הלא נעימים ומתייחס אליהם, ומתוך זה אומר כן או לא, שזה מעניין בעיניי. כן. אז אני אומרת, נגיד, מתוך ההנחה שלי, שנגיד, אני רגע אשתף את הפרספקטיבה שלי על האם אפשר להיות מאושר בחיים האלה. אני חושבת שכן. אני חושבת שזה עניין של... אני חושבת שהכל קיים תמיד. כלומר, עבור האנשים הכאילו לא מאושרים ועבור האנשים הכאילו מאושרים. כלומר, כל מנעד הרגשות, כל מנעד האתגרים. בסוף החיים שלנו, אנחנו מתמודדים עם דברים. אוקיי, בסדר. לכן אני חושבת שבאופן כללי, תמיד הפתרון הוא במה אני כן יכולה לשלוט. כן. וזה בכלים שלי ובמי שאני. לגבי החיים שלך. נכון. לא לגבי החיים של מישהו אחר. אז זהו, אז השאלה היא, נכון, לא לגבי אנשים חיצוניים, השאלה היא האם כשנולד ילד, ואחד הדברים שאחד המורים שלי אמר שאני מאוד מתחברת, הוא אמר, המתנה הכי גדולה שאפשר להעניק לילד, זה שההורה מתפתח אישית. נכון, אני מסכים. ובהנחה שיש בן אדם, שוב, אני לוקחת מצב יחסית היפותטי, אבל אני כן לוקחת בגלל שאנחנו מדברים תיאורטית. נגיד שיש מישהו שיש לו את כל הכלים הנכונים להתפתחות אישית, והוא יודע איך להכיל רגשות מסוימים ואיך להגיב, ולקחת דברים ולצאת איתם קדימה ולהתפתח מתוך הרגשות שלנו. האם הילד שלו כן יכול להיות מאושר בעולם הזה ברגע שהוא שיחק את הכלים האלה? נניח שיש מישהו שיש לו את הכלים המטריאליים והכלים הנפשיים והיא מאוד מאוד משקיעה בללמוד איך להיות ההורה הכי טוב שהיא יכולה. אני חושב שהיא משפרת את תנאי הפתיחה באופן דרמטי, ועדיין הילד הזה יכול להידרס ולהפוך להיות משותק ולסבול מכאבים כל החיים ולהתמכר למשככי כאבים. אין שום שליטה. עושר לא מובטח, סבל כן. אחד השלטים שלא מופיע היום. אז לא. אבל את יכולה לחוות הורות בלי ליצור בן אדם חדש. לאמץ. שזה פתרון מדהים בעיניי. מאוד יפה מוסרית, ממש מקסים. מישהו שצריך הורים וצריך מישהו... טוב שרק לשפר אותו. בדיוק. זה ווין ווין. לא יצרת בן אדם חדש, לא יצרת מישהו שבהכרח יהיה קורבן ובהכרח יהיה מקרבן של אחרים, כי אמרנו שאנשים גורמים המון סבל, ועזרת לו לשפר את תנאי... עזרת לו, שמת לו מדרגה לאושר. עזרת לו, כאילו הובלת אותו ביד, במיוחד את, ששמעת בן אדם מאוד מודע, ואת חושבת על זה ולוקחת את זה מאוד ברצינות, שזה מאוד יפה, זה אחת המטרות שלי. אני רוצה שלפחות במינימום אנשים יקשיבו בזה מחשבה, כי זו החלטה הקריטית ביותר בחיים של מישהו אחר. עצם זה שיצרו אותו. אז לפחות שאנשים שמחליטים להתרבות, יחשבו על זה ממש לעומק, ממש. ויגיעו למסקנה שכאילו באמת המעט שאני יכול לעשות זה לגרום להם להביא את עצמם למצב שיש להם את התנאים הטובים ביותר, לפחות לא ממש לדפוק את החיים שלהם, כי זה קורה גם בלי כוונה, וזה בטח קורה שלא בשליטת ההורים, כי דברים קורים. כאילו, אני בטוח שיש המון אנשים, המון כוונות טובות באוקראינה, והחיים של הילדים שלה עכשיו נהרסים, כי פוטין החליט לפלוט לשם. זאת אומרת, הדברים האלה קורים. אפשר לדבר על תאונות או... ואנחנו יצורים רגישים, אנחנו יכולים להיפגע מכל מיני דברים בלי המון כוונה ולהיות מנוצלים בכל מיני צורות. עולם קשוח. כי אני מתארת לעצמי שזו תוצאה של חשיבה אישית שלך. אני לא יודעת, אולי בדעת במשפחה כזאת שחושבת ככה, זה נשמע כמו חשיבה שאתה פיתחת. נכון, כן, המשפחה שלי יחסית נורמטיבית, כאילו מבחינת התפיסות שלה. כאילו לא, זה נשמע תובנות שלך עצמך. כן. מעניין אותי לדעת... אם יש איזה מקור אחר או... סתם לא מה אישית עכשיו, יש משהו ספציפי, אירוע ספציפי שגרם לך להגיד, אני חושב שהדבר הזה לא צריך לקרות לאף אחד. לא.
מתוך התבוננות פשוט. כן, אני יחסית די פריבילגי, זאת אומרת, אני לא בא ממשפחה מבוססת או משהו כזה כלכלית, אבל מכל הבחינות האחרות היו לי הורים טובים, יש לי שני הורים שחיים בזוגיות טובה, זאת אומרת, אין לי איזה, אני לא שרוט או משהו כזה ברמה האישית. כן, זה אני חושבת שזה בגלל של חשיבה ביקורתית. אבל יש גם כאלה שמגיעים לשם מהכיוון הזה, והרבה אנשים מבקרים אותם על זה, ודווקא אני מאוד לא מסכים עם הטיעון הזה, כאילו לא שאת אמרת אותם משהו, אנשים שאומרים עליהם טוב, אתה סובל מדיכאון, זה לא חוכמה, אני חושב שזה לא נכון, כי הם בעצם מייצגים בגופם, בחייהם, את מה עלול לקרות. עכשיו, אני במקרה לא במחנה הזה, אני לא, לשמחתי, מזלי, לא סבלתי מדיכאון עוד פעם, והחיים שלי בסדר גמור, אבל דווקא אלה שכן חוו חיים לא קלים, הם דוגמה טובה למה עלול לקרות. אז אני לא מסכים עם זה שמבקרים אותם על זה. אני לא חושב שזה לא חוכמה, זה כן חוכמה. כי הם אומרים, אני לא רוצה שזה יקרה לאחרים. אני חושבת שאם היה עומד פה בן אדם שכאילו חווה דיכאון, אז יכול להיות שהיו מגיע תגובות של... תראה, אני חושבת שהתגובות היה דווקא בשומע, בשומעת. גם, אין ספק. בא לי לדחות את מה שאמרת ולפסול את זה, נכון. להשתמש במי שאתה וזה לא משנה. נכון. אני יכולה לבטל את מה שאמרת, ואני יכולה לבטל את מה שאמרת, אתה סובל מדיכאון ואתה לא מבין, חווית דברים שהם לא קשורים אליי. נכון. לכן אני לא יודעת כמה זה, יש דברים שיותר משפיעים על אנשים. אתה יודע, תמיד אפשר לראות את זה, אני לא לקחת לעולם אחר, תוכניות ריאליטי, תמיד האנדרדוגים אחרים. יש משהו חיבור כזה לאנשים שהם יותר, לא אתה יודע, כמוני כמוך, אפשר להגיד שזה יכול להשפיע. כן. אני חושבת שבסוף, בטח לא מול מסך, אלא בשיחות כאלה, התגובה תהיה לפי מה באמת אני רוצה ליצור כאן, ביטול או שיח. נכון. אני אשתמש במי שאתה לא משנה ממך. אני מסכים. אתה לא מבין? כן. או אתה מסכן, אתה חווית דיכאון, אתה תצא מזה ויהיה בסדר. שניהם חוויה של ביטול. נכון. או יש לך ילדים? לא. אז אתה לא מבין. בדיוק. אז זה אותו דבר בפני הדרך. כן. אין ספק שאנשים מדברים עם פוזיציה. זה אתר שהקמת בעצם? כן, אתר שהקמתי לפני 3 חודשים, משהו כזה התחלתי עם הדבר הזה, זה נורא חדש, קצת יותר. וזה מסר חריג, זה ברור. אבל הוא... במיוחד בחברה הישראלית. נכון, שהיא מאוד פרו-נטליסטית, נכון. כן. אין לי דרכון ואין לי שפה, הייתי מתחיל שם. אבל לא, זה התרבות שלי, זה החברה שלי, זה מה שאני מכיר, אז בישראל.